אני אהבתי אבל וושינגטון וויזרדס עם הפסד שאני רצוף, back to back הפעם למיאמי היט במשחק שבו דני סיים עם 2-6 מהשדה, אבל יכל בקלות גם להסתיים כמו שראינו שבוע שעבר נגד קליבלנד עם 0 נקודות. המזל הוא שבמשחק הזה למרות שדני פתח לא טוב מהשדה ולא הצליח למצוא את עצמו, אתם יודעים, מבחינת ריבאונדים, מבחינת אסיסטים, דברים קטנים, למרות שהיה מעורב ונגע הרבה בכדור, הוא המשיך לזרוק ברבע השלישי והרביעי ובסופו של דבר זה השתלם לו גם והוא סיים עם 6 נקודות, ריבאונד, אסיסט, חסימה ועיבוד כדור. במשחק שהוא מאוד מאוד קשה נגד קבוצה מאוד קשה שאני דיברתי עליה עוד לפני כמה ימים שלדעתי היא קונטנדרית במזרח, היא ללא ספק קבוצה, לא יודע אם הכי מרשימה אותי, אבל שמאוד מאוד מרשימה אותי במזרח, היא קבוצה מאוד מאוד חכמה, מאוד אינטליגנטית, עמוקה מבחינת הרוטציה שלה, ויש לה הגנה מאוד מאוד ייחודית. היא אחת הקבוצות היחידות בליגה שקופות דרך משחק ההגנה שלה את ההתקפה של הקבוצה היריבה, זאת אומרת היא ממש גורמת לקבוצה היריבה להגיב ולא להיות מוכנה, וגורמת לקבוצה היריבה לעבוד קשה מאוד בשביל כל סל וסל, גורמת לה לאבד הרבה מאוד כדורים, בגלל שיש להם משחק לחץ על כל המגרש, יש להם אזורית, יש להם מגוון דרכים שבהם הם יכולים לשמור בהגנה, ומשחקים מאוד מאוד חכם ואינטליגנטי בהתקפה, מחפשים את המיסמצ'ים ונותנים את האקסטרה פס. עכשיו מבחינת נתונים אחרים אפשר לראות שהיו כאן שחקנים ששיחקו טוב, כמו לדוגמה קייל קוזמה, ברדלי ביל. קייל קוזמה לדעתי היה המשחק הכי טוב שלו עד עכשיו, לפי מה שאני ראיתי העונה, עם 19 נקודות, 13 ריבאונדים, 7 אסיסטים, באמת ניהל את המשחק ומסר את הכדור, אותו בצורה יפה. ברדלי ביל עשה את הנקודות שלו, ברדלי ביל הוא סקורינג משין, מכונת קליעה ונקודות, אבל לדוגמה הרל שסיים 6-9 לא הלך פעם אחת לקו העונשין, וזה שחקן שהולך כמעט 6 פעמים לקו העונשין בכל משחק. עכשיו אם אני מסתכל על כל הנתונים הקבוצתיים אפשר לראות שהוויזרדס איבדו 17 כדורים, וזה בזכות ההגנה של מיאמי שהשפיעה עליהם מאוד, היא שינתה להם ממש את התבנית משחק, אז למרות שהם קלו ב-50% כמעט מהשדה ו-42% כמעט לשלוש, איבודי כדור שלהם והעובדה שהם לא הלכו כמעט לקו, רק 10 פעמים הם הלכו לקו במשחק הזה, שלדוגמה מיאמי איבדה את הכדור רק 6 פעמים והלכה 24 פעמים לקו, 14 פעמים הלכו יותר לקו העונשין, שזה כמובן המקום שבו משיגים את הנקודות הכי קלות. הם ניצחו בריבאונד, הם ניצחו מבחינת השמירה על הכדור, שההגנה שלהם כפתה 11 עיבודי כדור ו-11 פוזיישנים יותר מוושינגטון, שעל כל זה מוביל ג'ימי באטלר, שרק הוא לבד הלך 10 פעמים לקו, שזה כמו כל וושינגטון מהלך המשחק הזה. אז קופצים לוידאו של המשחק עצמו, אירון הולידי ומונטרזארל עולים בחמישייה במקומם של גפורד ודין וידי, שלא משחק במשחקים back to back, לילה אחרי לילה. ומהצד השני, מיאמי חסרה את טיילר הירו ואת מוריס, שחבל, רציתי מאוד לראות את טיילר הירו, אחד השחקנים היותר מלהיבים במשחק הזה, ולדעתי, הפייבוריט כרגע להיות השחקן השישי של העונה. מי שפתחו את המשחק טוב בחלק ההתקפי, זה ברדלי ביל עם השלשה המטורפת הזאת, ומונטרזארל, שהתחילו את המשחק שניהם עם פרודקטיביות התקפית, והם היו בגדול התשובה של וושינגטון לאזורית, לפחות בהתחלה של מיאמי, שמאוד הקשתה וניסתה לצופף את הצבע. גם אם בהתחלה זה לא הצליח לה כל כך, בהמשך היה אפשר לראות שזה היה מאוד מאוד אפקטיבי, למרות שהרל וביל חגגו יחסית בהתחלה. דני נכנס 4.5 דקות לסיום הרבע, והמהלך הראשון שלו היה איבוד כדור שהוא כופה על ג'ימי באטלר כאן, אבל אז בהמשך ג'ימי באטלר לוקח אותו לטבעת ומסיים עליו 2 נקודות. 2 דקות לסיום הרבע, מהלך שראינו גם במשחק מול ניו אורלינס, שימו לב, אנסל ג'וניור מסרטט תרגיל לדני בפוסט-אפ על שחקן נמוך ממנו, במקרה הזה דני לא מצליח לקחת אותו ולסיים 2 נקודות, אבל זה יפה לראות שאנסל ממשיך לתת לו את הכדורים שם בפוסט, גם אם זה פעם במשחק, זה גם טוב. אגב, אני אוהב את זה שדני זרק למרות שהצבע היה צפוף, זאת זריקה שלו והוא חייב לקחת אותה. בכלליות ראינו את דני הרבה פעמים באמת נוגע בכדור וזוכה לכדרר אותו, נקרא לזה ככה, אבל ההגנה של מיאמי הייתה מאוד מאוד צפופה, והאזורית המאוד מאוד דינמית שלה גרמה להרבה מאוד בעיות אצל וושינגטון בהתקפה. כאן איבוד כדור של דני שבסופו של דבר מוביל לעבירה ושתי זריקות מהצד השני, אחרי שניסה לחדור תמיד עם איזשהו אינסטינקט, במיוחד אחרי ההחטאות במשחק הקודם, פחות התפשר על השלשה, אבל היה מאוד מאוד קשה במשחק הזה, וכאן הוא מאבד כדור, מהצד השני זאת עבירה של ראול נטו. אז כמו שאמרתי, ההגנה של מיאמי ממש כפתה על וושינגטון סגנון משחק שונה לחלוטין ומאוד מאוד הקשתה עליהם. בתחילת הרבע השני דני מקבל כדור אחרי חסימה כפולה, הוא לא מצליח בהתחלה לייצר את הכדרור שהוא רוצה או את החדירה שהוא רוצה, מה שטוב לראות שהוא לוקח את הכדור אחורה ולא נפטר ממנו כזה מהר כמו שראינו פעמים קודמות. הוא ניסה עוד באמת לייצר לעצמו כאן איזשהו מצב, הוא כמעט מאבד את הכדור, איכשהו בסוף יש כאן איזשהו בייל-אוט ועבירה שעושים עליו, שזה הגיע באמת בדקות שוושינגטון מאוד התקשתה בחלק ההתקפי. כאן קוזמה גם מסתבך, לוקח טיימאוט שאחריו הוא מוצא את דני מתחת לסל, אבל דני לא מצליח לשים את הזריקה הזאת, ספק היה שם אולי דחיפה קטנה גם, שכמו שאמרתי בהתחלה, גם שאתה משיג את המיסמץ' נגד מיאמי, ההגנה שלהם כל כך דינמית וכופה עליך עוד מסירה ועוד מסירה, באמת לעבוד קשה בשביל להשיג את הזריקה, כמו לדוגמה בהתקפה הזאת, דני מוצא את הולידי ומוצא את קיספרד בפינה, שהאמת שיחק טוב, במיוחד במחצית הראשונה, היה טוב מחוץ לקשת, סיים את המשחק הזה עם 13 נקודות שזה שיא קריירה שלו. בהמשך דני גם קיבל להוביל את הכדור, הולך כאן ימינה חזק לכיוון הסל, ומשהו מוזר בלאפ שלו, הוא כאילו לא הולך ללאפ עם הקרש ולא הולך ללאפ ישירות לטבעת, ובסוף זה יוצא איזה משהו כזה, ראינו את זה גם לפני כן במשחקים קודמים. קיספרד בינתיים הוא זה ששמר את וושינגטון רלוונטית מבחינת החלק ההתקפי, וכאן דני מקבל ממנו כדור, 5 שניות לסיום,
סיום השעון קליעות, לוקח זריקה לא פשוטה מהכדור, הכדור הזה אין אנד אאוט, אבל בסופו של דבר יוצא החוצה. שזה גם המהלך האחרון שלו במחצית הראשונה, שנגמרת 47-40. במחצית, שאט-אאוט לנציגנו בשטח, אלעד רוזנסקי, שהגיע למשחק ולקח את העניין עם קוזמה לצעד הבא. דני! תגיד לקוזמה להירשם לערוץ של פיני, דני! אני אוהב את הנחישות ואנחנו לא נוותר ביחד, אנחנו נגרום לקוזמה בסופו של דבר להירשם לערוץ. חברים, אז פרגנו בלייק, תירשמו לערוץ ותסתכלו בינתיים על המהלכים של בטלר כאן, איך הוא מבודד פעם אחר פעם את עצמו ברבע השלישי, על השחקן שהוא רוצה, על השחקן שיהיה לו את המיסמץ' עליו. פעם אחת הוא לוקח את הזריקה, פעם אחת הוא מחפש את השחקן הפנוי, אבל הוא מנצל את המיסמץ' הזה ואת העובדה שוושינגטון מחליפה בקלות על כל חסימה בשביל להשיג את הזריקות הקלות. במקרה הזה ברבע השלישי זה היה פי-ג'יי טאקר, שהיה עם 3-3 מחוץ לקשת. כאן אדבאיו עושה בדיוק את אותו דבר ומוצא את טאקר בפינה, שבצד השני ההגנה של מיאמי בזכות זורית שהם שומרים גורמת לוושינגטון הרבה פעמים ללכת למהלכים אישיים ובידודים, ובגלל זה גם ביל פרח במשחק הזה, כי מן הסתם הוא השחקן שיודע לעשות את הדברים האלו, הוא ילך לצבע. אבל שימו לב גם כמה שחקנים נמצאים בצבע שם של מיאמי שמנסים לצופף אותו בשביל להקשות את החיים של וושינגטון ולא לתת להם סלים קלים, שמהצד השני שוב אותו דבר. ושימו לב כאן לחסימה של אדבאיו שמפנה את פי-ג'יי טאקר, ומיאמי עם משחק מאוד מאוד פשוט וחכם ומייצר את יתרון שקשה מאוד לחזור ממנו. כאן ג'ימי באטלר עושה סל על דני אחרי שחוזר למשחק ברבע השלישי, ואז דני מקבל כדור מקוזמה וקולע את השלשה הזאת, חשובה מאוד, וחשוב שהוא לא מהסס למרות שהוא על 0-4 להמשיך לקחת הזריקות. אין מה לעשות, צריך זיכרון קצר ב-NBA. בחלק ההגנתי דני עם סטופ יפה, אבל התקפה לאחר מכן נרדם ומשאיר את ג'ימי באטלר לבד ללאפ, כשהריבאונד הראשון והיחידי שלו הגיע בסיום הרבע השלישי, ממש בזריקה האחרונה, 83-70 בסיום הרבע. קוזמה היה השחקן שהחזיק את וושינגטון במיוחד ברבע הרביעי וניסה להוביל איזשהו מהלך של קאמבק. כאן דני עם הגנה טובה וסטופ הגנתי, וכאן דני מקבל את הכדור באמצע ההגנה האזורית של מיאמי, בדיוק מה שצריך לעשות נגד הגנה אזורית, ואז מוצא את קוזמה שנמצא בתנועה לסל, חותך ומניח 2, האסיסט היחידי שלו במשחק. התקפה לאחר מכן, בם אדבאיו לוקח על דני את הריבאונד, אבל שימו לב כאן לידיים טובות של דני שמונע ממנו לעלות למעלה, וזאת החסימה היחידה שלו במשחק גם, שעוד דקה עוברת, ואחרי התקפה מאוד מבולגנת של וושינגטון, הוא מקבל את הכדור מאירון הולידיי, ושם את השלשה השנייה שלו, מגיע ל-6 נקודות שיותר חשובות בשביל הביטחון שלו, גם בכלייה וגם בעובדה שהוא יכול לפתוח את המשחק עם 0-4, אבל עדיין לסיים את המשחק בצורה טובה, אם הוא ממשיך לזרוק ולהיות אגרסיבי. בשלב הזה דני ירד לספסל וקוזמה היה המוציא לפועל העיקרי של וושינגטון, שבאמת היה במשחק מצוין הלילה. לא שזה עזר יותר מדי כבר בשלב הזה לוושינגטון, שניסתה כל פעם להמשיך ולקזז את היתרון, אבל בחלק ההגנתי לא באמת הצליחו להשיג סטופים בשביל לעצור את מיאמי בדקות הסיום, ומיאמי משייטת לניצחון בדקות האחרונות עם 112-97, שמנחיל לוושינגטון הפסד שני רצוף וחמישי העונה. אז חברים, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ אם אהבתם, לעוד מעקב אחרי עוד סרטונים של דני במהלך העונה הזאת. תודה רבה שצפיתם, יאללה ביי.